יוטיוב. היום אנחנו משחקים מיינקראפט. איש יצירתי. היום אנחנו אצלי בבית. גיל, סתם לא. גם מי רוצה איתך? טוב, אז אנחנו נתחיל. זה בדיוק אותו דבר, צור עולם חדש. איך נקרא לעולם? עולם. נקרא לו בובי. יצירתי, וזה לא אכפת לי. צור עולם חדש. לא, אולי תצטרך לעשות שטוח. דפוק. הוא דפוק. אתה דפוק. אתה זה ששם לי... אתה לא אמרת לי, אז אתה דפוק. אני צריך להגיד לך. לא, תגיד אתה, לא, אתה דפוק, תגיד. אתה דפוק. לא, אתה. אתה. לא, אתה. לא, אמא שלך. סתם בצחוק, חברי הטוב. איזה גאי. אתה אמר. אתה. אתה. אתה, בסדר. לא ראיתי. טוב, אז... הכרנו לעולם. בובי. כן, אבל... יואו, נולדנו בכפר? אני יודע שאין פה כלום. מה זה? שכחת? זה יצירתי. נכון, שכחתי. אז אף אחד לא אכפת לך. רואים, אני יכול להרוס כל דבר. בלחיצה אחת. כן. ואני לא יכול למות פה. כי ואני יכול לרחף. וואו, זה דווקא כפר מאוד טוב. תבדוק איזה דברים יש לי. אוי, יש שם שתי תנורים. הם שתי מקומות. כפר מאוד טוב. כן, זה כפר אחד הטובים שראינו. כפר טוב זה אומר שיש את המקום הזה. לא, זה טבע. אני יודע. אני סתם מסתכל מה יש פה. רואים, יש לנו תיבה והיא מביאה דברים. זוזי, כבשה שמנה. לא, אנחנו לא באמת צריכים את זה, אני סתם רוצה לבדוק. הנה, וואו, וואו. מטיל זהב, שתי מטילי שריון, סוס ממש. מקוש ברזל. וואו, זה אחד הטובים, אך לא... בוא נראה מה יש בשני. בוא נראה איפה השני, הנה. פה, לא... נראה. לא, אני יודע. זה הווילג' בין הטובים. הווילג'. לא, בקיצור זה כפר טוב, גם יש פה הרבה זה. גם גם כפר כמה- ענק. טוב, אז תסתכלו. אם אתם לוחצים על לי, יש לכם את כל זה, אתם יכולים לעשות כל דבר. בגלל שזה שטוח, אז אנחנו יכולים לבנות הרבה. אז אני רוצה לבנות את זה פה ליד הכפר, את העיר שלנו, ונחשו איך אנחנו נקרא לסדרה של המיינקראפט. בונים. עיר. זה נראה מגניב. רגע, צריך לתת לזה זמן, אז בגלל זה אני הולך לפה, פה, לפה, אוי, זה לפה, ניתן לאט לאט. כי זה... זהו, זה מספיק. טוב, מה הדבר הכי חשוב בעיר, גיל? כביש. נכון, כי אני אמרתי לו מה להגיד. טוב, אז אנחנו נכין כביש חמר אדום. לא חמר, לא... בסדר. תסתכל. זה נראה טוב. לא צמר, בוא נראה אם צמר שחור יכול לעשות את זה יפה. לא, זה לא כזה יפה. בוא נראה את זה. לא. זה חור, מה שחור בזה? לא הבנתי. זה מוכתם. הנה, קובעת לך. אני יודע. בסדר, טוב. רגע, מה שאני צריך עוד זה לסרוק, אני יודע מה אני צריך. את זה... וזהו בינתיים. אז תקלו. בוא נעשה שהכביש יהיה מחובר לכפר.
בסדר, לא, אני אעשה אותו פה. אני רק אראה לכם איך לעשות את הכביש, ואז בפרק הבא אנחנו נעשה כבר כביש יותר ארוך. יותר גדול. כן, ופה שיהיה זה. וכאילו הכפר זה, אז תסתכלו מה יפה. וכאילו נעשה מדרכה, זה 3 כאלו. אני סתם עושה כביש קטן בינתיים. ככה, זה המדרכה. מדגדג לי הבית צ'כי. הוא, אני כולם יכולים לשמוע את זה. לא, באמת, בא לי עכשיו לגרד. מה שהכיף שאם אתה הורס אחד, זה הורס הכל. טוב, זה בינתיים יספיק. זה אומר זה כיף. מי אמר כיף? עכשיו, פה תסתכלו מה עושים. נכון בכאילו כביש, הרוב זה אדום לבן כזה, הרוב מכירים? אז נעשה כזה, לבן, לבן, אני עיוור צבעים, אה? זה גם יוצא יפה, הכביש. את הכביש הזה למדתי מאלוהי המיינקראפט. רואים? זה יפה. עכשיו שחור. כן, רגע. עכשיו 2 שחורים. נעשה את זה ככה, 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 ככה. אני יודע שזה יהיה יותר, אבל אני עושה בהתחלה 2. אתם יכולים לעשות את זה, אני מתחיל עם 2 כדי להראות לכם את זה. הנה, ועכשיו תסתכלו. בכאילו אנחנו עושים 1, 2, ככה. ואז פה זה יהיה שחור. 1, 2. שחור אחד? כן, 1, 2, שחור 1, 1, 2, שחור 1. עכשיו אנחנו עושים את זה בלבן. עוד מעט זה יהיה לכם יותר יפה, כי זה רק חצי. דווקא אני מעשה. כן, כזה חצי כזה. ועכשיו עושים עוד 2. עכשיו זה יהיה יותר יפה. הנה, עכשיו אני אסתכל. לא, אני רוצה לגמור את זה ככה. לא, אבל רואים את זה כבר מפה שזה נראה יפה. זה אחד הכבישים הכי יפים שעשינו אי פעם. הנה, תסתכלו. הכל בגלל שזה קטן, אז זה. אז עכשיו, בכביש הזה, באמיתי, יש אמצע. אז אתם עושים ככה. אבל לא תמיד יש. נגיד בכביש מהר מאוד תראו את זה. בסדר, נו, אנחנו לא אכפת לנו באמת איזה סוגי כביש יש. זה לא הכל. כן. אנחנו עושים כביש גדול. עכשיו אתם רואים 1, 2, 3, 4, 5. אז אני אעשה את זה עכשיו קצת יותר מהר. 1, 2, 3, 4, 5. עכשיו מפוררים את כל... פה. יאללה עכבר. אני יודע שעשיתי פה את זה. טוב, גם ככה לא רואים את זה, כי אתה... כן. נעשה... מה יש לכם? נו זוזו מפה. הוא אוהב את הכביש שלך. אתה בא לי פה הרבה... תחסום לי את זה. כזה הוא כזה פתאום כזה נכנס לזה. העבודה שלי זה לחסום. טוב, עוד אחד. זהו בצורה של חוגר. בשביל להתאים את עצמו. רגע, עכשיו ככה. תשאלו אותנו שאלות אם אתם רוצים משהו במיינקראפט או שנבנה. תנו לנו רעיונות וישר נבנה. טוב, אני אעשה שחור. לא כאן. מה לא כאן? בסדר. בסדר. 1, 2. 1, 2. 1, 2. כן, יופי. 1, 2, 1, בוא נגיד באמת איך אומרים שתבשת. נראינו בהתחלה. כן, אבל לא נראה פשוט. טוב, מדרגות אבן, תן לי. אתה גם לא שומע אותך. קוביית פחם, קוביית קווארץ וחמר אדום צבעוני. תסתכלו, אני אראה לכם איפה הכל נמצא.
מדרגות עץ, מדרגות אבן זה פה. אתם יכולים גם בחיפוש, כן. שזה החיפוש, פשוט טוב, רגע. ללחוץ על השם, ואז זה יעשה. קוביית קווארץ, יש 3, אבל תיקחו את זה. אבל זה שנה את החיבור. קוביית פחם לוקחים פה. ברגע שנראה, זהו. הולכים אז מה שעכשיו חסר עוד קצת דברים. אבל אנחנו מראים לכם רק עכשיו. קטן מאוד. אפשר לעשות את זה גם בגודל ענקי, אבל לא, אנחנו נעשה את זה בגודל ענקי, אבל לא עכשיו. צריכים גם לחשב שאתה... כן. חברים שלך גיל. סתם לא. זה מאיזה אוטו מסומטר. כן, יש את הרבה כאלו דתיים כאלה, רואי דוסה. אני דוסי. מי שמכיר את גוגל דוס, אז זה גוגל, לא, איך קוראים לזה? גוגל דוקס? גוגל דוס. אז חבר שלי אמר שזה גוגל של דוסים. כזה, שישי כזה בערב. זה נראה, זה קטן. אבל זה, האמת זה ממש יפה. כן. לא, אנחנו נחפש גם מודים. יש כזה מוד של מכוניות, ואפילו יש כזה... מודים של עירים. לא, כן, יש הרבה מודים. יש מודים של... ראיתי פעם אחת מוד, בוא נראה מה יש פה. בן אדם. בוא נראה מה העסקים שלו. לא שווה. כן, כל כך הרבה ברקת. רוצים... טוב, אני אראה לכם עכשיו... רגע, חכה גיל, תמשיך את כל מה ש... היום נראה לכם. טוב, נראה לכם כמה קודים. נגיד עכשיו לילה. אז לא רגע. סלש טיים סט 0 נגיד. וזהו, יש אור. ובוא נראה, יש גם קוד שאני מאוד אוהב שקוראים לו, טוב, זה לא המוד שאני אוהב, פשוט אפשר להחליף את המצבים של המודים. בואו נחליף נגיד Game מוד 1. לא, רגע, זה המצב המשחק שלנו. חכו, עכשיו אני אעשה את זה. סלש גיים מוד 0. ועכשיו אנחנו במצב משחק אמיתי. וכמו שאתם רואים, תוקפים אותנו. אם אתם חושבים שהרגו אותנו, לא, אין סיכוי. היי זומבי. בקודרת יש זומבי. בואו נכתוב את זה מהר. בום. עכשיו הוא לא רוצה לתקוף אותנו כי הוא לוזר והוא גם לא התפוצץ הקריפר. ועכשיו אפשר בחזרה לחזור. את זה גם אפשר לעשות נגיד באפשרויות עולם נוספות. אפשר לעשות אפשר קודים ואפשר גם מהישרדות לעשות יצירתי. אבל שלא תחשבו שבמנקפת הישרדות אנחנו עושים את זה, את הקודים, כי ראיתם גם אותי עושה בלי קודים. אז חוץ מזה סבבה. זה פרה. תראו גם פרות לבורחות שפוגעים בהם. או שכן. איפה הכביש? תבינו. יש לי רעיון לעשות... קודם כל צריך קצת שזה נראה לי יותר ארוך. וכאן בתים נחבר את זה לכפר. ובהמשך נעשה כל מיני חנויות, בתים. הנה קוראים.
חזרתי, טן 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 טן. מה אמרת להם? הראיתי להם כמה קודם את הטיימסט אפס, את הגיים מוד. אבל פה אתה יודע שאי אפשר. שם. כן. הראיתי להם נגמר את זה. טוב, אני רוצה לבדוק. יש פה... רגע. יש כאן זומבים. חוץ ממך? לא, אני כאילו בא להיכנס למקום כלשהו, יש זומבי. בסדר. לבית. בסדר, באתי. טוב, מה נעשה עכשיו? בוא נמשיך את הכביש. כביש נמשיך. או שנעשה אולי... זה אותו אחד? הנה, מצאתי את השני. כן. אז בוא נעשה... נמשיך, כן, צודק. תחנות אולי. לא, אבל בוא נמשיך אז אם אנחנו בונים חנות. אז בוא לפחות נמשיך את זה עד לווילג' שבכפר. אוקיי, עד לפה, בסדר. שזה המון עבודה. זה לא קצת, זה... יש אנשים שעושים אפילו טירות שלמות שזה טונות. כן, אבל הם ביחד, הם משחקים כמה. כן, זה כמה, אז קשה יותר שזה אחד. לנו יש בעיה בזה, אז אנחנו לא יכולים במצב יצירתי להיות ביחד. יש לנו בעיה במחשב. בקושי הישרדות אנחנו יכולים. כן. מסכנים. טוב, עכשיו צריך להרוס את כל זה. לא, זה נראה גדול מדי. כי זה גדול. נכון, זה 10. זה 11. נכון? תגיד עוד חצי שעה. גיל לשנייה הלך כי הוא מדבר עם אמא שלו. אני בינתיים יהרוס פה. פשוט תעבירו בזה. גיל, מה? אבל גיל, אמא שלי אמרה שאתה צריך את עוד חצי שעה. כן. וואו, איזה דרך טובה. אני יודע, אני סתם משתעמם לי. בסדר, עכשיו... זה לא חייב למלא. אני יודע, שלא ניפול. לי? נשאר לנו די הרבה. לא. חצי. 4 שיר תוחץ המון ורץ. בום בום בום. הכל זה לא מקווה, יש לך להגיב כל שניה. הנה עוד בום בום סתם. בוא נראה. זהו, נסיים. נראה לי שאולי נעשה גם כזה כמו בניין, אולי בריכה ציבורית. נעשה, ברור. נעשה גם בניין. יש לי... בניין לבניין. כן, לא, כן, זה ברור. יש... ממשלה, נעשה אפילו כמה בניינים. נעשה כמה בניינים. כמה סוגים של בניינים. אבל תקשיב, את ראש העיר אנחנו עושים קרח, סתם לא. משאירים אותו שם. נכון? למה שייצא? גם ככה הוא לא עושה כלום. ואני מדבר על ביבי. פתאום כזה רואים את זה אחרי איזה 10 שנים כזה, ורואים מי זה ביבי?
החייזרים השתלטו. בום זה בום היה כאילו ממש בום מאוד בום אנשים בום בום. הם עשו מחקר אצלנו במדינות נו. שהולכות תגיד עוד פעם, לא שמעו אותך. חבר שלי עשה ראה בנשק גיאוגרפיק שעשו מחקר כזה 10 מדינות שהולכות להיות משמדות ב-20 שנה הבאות. נו. טוב, לא ממש הרוסות, תקרוס. נו, איזה מדינות? סין, ארצות נו. הברית נו. ועוד כמה, אני לא זוכר אלו אמר, אבל לפחות יפן תישאר. לא, אני יודע למה סין זה, כי הם אכלו יותר מדי אורז, אז הם התפוצצו, אז הם לא רוצים. וארצות הברית... לא, זה קצת יהיה עצוב. גם ישראל, נראה לי. לא, ממש ישראל הייתה. לא, ישראל יהיו. תסתכל למה. ממחלת הארס. אני רוצה להגיד לך משהו. מה אתה... אז איך... טוב, לא נשאר לנו הרבה. אני כאילו אולי נבנה בית ולא... זה בית כזה, קטן כזה. כמו הבית של כפר. רק שתדעו, זה שומר לבד כן. את המשחק. לא, אבל אני באמת אוהב יותר לעשות סרטון יצירתי הישרדות. מה? בוא נראה אם גם בגדול זה יראה סבבה. חכה, אתה יודע, עוד לא סיימתי, יש לי עוד חצי כביש. רוצה אתה תמשיך? אתה זוכר איך עשינו את זה? חכה, תן לי לסיים את זה, אתה תעשה חצי. אבל, יאללה, תעשה קוד. רגע, איזה קוד? טיים סט. אוקיי. סלש טיים סט 0. יותר טוב. ועכשיו זהו. עכשיו נמלא את כל זה. כן, זה בסבבה. אפשר גם ללחוץ פשוט לחיצה אחת ארוכה וזה שם לבד את החומרים ולא צריך כל הזמן ללחוץ לחיצות. אוי, לחיצה אחת ארוכה כמו שאמרתי להם, ככה הכי עדיף. זה מקסימום קח עוד חצי דקה. לא. לא, את זה תעשה אחר כך. סוכר מתקנים. לא, זה לא בעיה. הנה צ'יק צ'אק. היא רק רוצה את הגולד. למה? רואים איזה תזמון מושלם? מושלם. או שתעשה קודם את השחורים. לא. יאללה, שים את זה בקלות ו... זהו, בוא נבדוק. עכשיו נשאר. עכשיו אני פה, נשאר רק לבנת אבן. כן, שזה לא קשה.
יואב עוד דקה בבית. אז מתי שתבוא הביתה נעשה סרטון של ליגו. כן. רק שתדעו, זה יואב. והוא מוזר. הוא יש סיכוי שאחד משתלטי ארצות הברית. הוא חייזר מכוכב חנון. הוא מאזור 51. טוב. לפי מה שזה אומר. כן, בסדר. דבר, עושים את זה בשנייה. אז עד הפרק הבא אני אעשה את זה, רגע אני אראה לכם אחרי זה עד איפה אני אעשה את זה. ועוד מה שעוד יפה זה לעשות פניות כאלו. בתים זה הכי... לא, פניות. בכביש אני מדבר. אני גם יודע איך לעשות את זה. פחד בניתי כזה זה, כזה... כן, זה נוח. כן. אני אעשה תלוי. מה נעשה? רק אתה? כן, אבל אני רוצה לעשות את רק אתה. רק אתה כמה תרים. גיל, אתה זוכר מה אתה עושה? שר, ורק אם אתה בא נשים ביחד. אני אגיד לך, אבל איך לעשות את הרכבת הרים. אני יודע איך עושים רכבת הרים. רק אתה חושב שאתה יודע איך לעשות רכבת הרים. נעשה ביחד, נו. יש פרקים שאני אעשה לבד, יש פרקים שנעשה ביחד, כמו בהישרדות. טוב, בפרק הבא אולי אני אעשה אפילו פה פנייה, וגם פה, ואני אמשיך פה, ואני רוצה עוד קצת להמשיך, ופה אני רוצה להמשיך עד לפה. ואז גם פה אני אעשה, כזה בסוף, אני אומר לכם זה יהיה ענק. ובפרק הבא אולי נעשה גם בית. עכשיו זה... כן, נעשה איזה עיר, נעשה איזה בניין. טוב, אז יאללה. אני עשיתי טירה קטנה. טוב, אז יאללה. ביי. ביי.